הכוחות באוגדת עזה נמצאים בימים האחרונים בכוננות גבוהה. אנחנו מזהים כוונות של הג'יהאד האסלאמי לממש פיגועים כנגד תושבי העוטף וחיילי צה"ל. ולכן פרסנו חסימות לכל רוחב הגזרה. חסימות יימשכו ככל שידרש. ביטחון התושבים קודם לכל. לצד מאמצי ההגנה, אוגדת עזה קולטת כוחות לעימות אפשרי עם הג'יהאד האסלאמי בהתאם להערכת המצב. לעימות אפשרי עם הג'יהאד האסלאמי בהתאם להערכת המצב.